סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. במהלך חודש אוגוסט קיים העיתונאי בן כספית רעיון ברדיו 103 FM בנושא תנועת הסרבנות הדרוזית עם אחת הפעילות בתנועה, הדיה קיוף. מהחשש שהנושא טעון, ציין בן כספית בפתיחת דבריו, ואני מצוטט, אנחנו נקיים דיון נקי ומתורבת בנושא זה. לאחר 10 דקות של שיחה בינו לקיוף ולדוברים נוספים, סיים בן כספית את הרעיון בזלזול ואמר, אז אולי נשלח אותך לגיהנום. תודה רבה. מעבר לכישלון בהשגת היעד שהציב לעצמו בן כספית לקיים דיון נקי ומתורבת, נשאלת השאלה מה אנחנו כחברה יודעים על הדרוזים ועל מאבקם רב השנים על זהותם ועל זכויותיהם. כל ילד שלמד כמה ימים בבית הספר ידע לספר כי הדרוזים נאמנים לישראל וקשורים בברית דמים עם המדינה. האמנם? בסדרה בת 4 כתבות, אותה נעלה מדי שבוע, נרצה להאיר באור אחר את מה שאנחנו מספרים לעצמנו על הדרוזים בישראל. הפקעת הזהות, הפרק השלישי. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית, זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני הפלסטיני והידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטיני. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. בית יד לבנים בדליית אל כרמל. נראה שגם הדגל הדרוזי נרתם למאמץ הציוני. הכיתוב בכל מקום בעברית בלבד. גם שמות הנופלים. כתובים כולם בשפת התנ"ך. שיפסיקו לראות אותנו ערבים. אנחנו לא ערבים. אנחנו דרוזים, ממש דרוזים. אנחנו גאים בזה שאנחנו דרוזים. הפן הכי קשה שפגע בנו זה ההפקעה של הזהות. ישראל נסה ליצור לנו זהות שאין לנו שום קשר אליה. עובדים על הנוער שלנו מהגיל הרך. שוטפים להם את המוח שהם לא ערבים, הם דרוזים, ישראלים, ציונים. אנחנו חיים תחת כיבוש מוחות, וכיבוש המוחות הוא יותר מסוכן מכיבוש האדמה. המדינה לא חסכה באמצעים עם משפטיים, חברתיים, לגיטימיים ולא לגיטימיים כדי להבנות לדרוזים זהות שהיא ייחודית להם, נפרדת מהערבים, והכל במטרה בעצם לפורר את האחדות הפלסטינית. אז עושים מורשת לדרוזים, ערבית לדרוזים, אנגלית לדרוזים, עברית לדרוזים, מתמטיקה לדרוזים, פיזיקה לדרוזים. מה זה? מגיל צעיר אני יודע מהי הזהות שלי, הזהות האמיתית שלי, שאני פלסטיני. אני אומר שאני הפלסטיני בה"א הידיעה. יש אולי קבוצה כזאת, קבוצה קטנה, שאולי רואים את עצמם משתייכים לעם הפלסטיני. בזכותם, אני חושב, אבל עוד פעם, אני חושב שהם קבוצה מאוד קטנה ולא משקפת. והדרוזים הם לא בעד השלטון איפה שהם נמצאים. זה סיפור שקרי, מצוץ מאצבע, זה סיפור ציוני, וזה קל מאוד להפריך אותו. כשהיו הבריטים פה, הדרוזים לא היו בריטים, לא קראו לעצמם בריטים. כשהיו תמנים פה, הם לא היו תמנים. וכשהצרפתים כבשו בסוריה, הסורים, הדרוזים הסורים לא היו צרפתיים. האם ייתכן שכל מה שסיפרו לנו עד היום על הדרוזים פשוט לא נכון? יש תמונה של משה דיין, שמצדיע לבן שלי שנפל ביום האחרון לשירותו בצבא, זה הלכת. הדרוזים קרתו ברית ומשרתים על פי חוק גיוס חובה מאז 56. אז לא בגלל חוסר טיפול נכון, הייתי אומר, או חוסר תשומת לב של הממסד, הברית הזאת צריכה להתפרק. כל הסיפורים האלה של דרוזים ויהודים ביחד וברית דמים,
כאשר יש היעדר מלא כמעט לברית חיים. כל ראשי מדינת ישראל מתרברבים ואומרים הדרוזים הם אחים לנשק. אנחנו נחנקנו מן האהבה שזה והחיבוק, שזה חיבוק דוב. הבנתי שבעצם הגיוס לצבא היה אחד האמצעים כדי להפריד את הדרוזים משאר הערבים. הבעיה של הדרוזים שמשרתים בצבא היא לא בעיה דרוזית, היא בעיה פלסטינית, שחלק מהפלסטינים הם משרתים בצבא הישראלי, שהוא פוגע ישירות בזהות הפלסטינית. ויש עלייה בתודעה של הצעירים הדרוזים, לא רק לעתידם, בצבא או בחוץ לצבא, אלא גם למסוכנות הנשקפת לחייהם בעתיד, בעצם היותם בצבא הישראלי, שנלחם בעם שלהם הפלסטיני, וגם באומה שלהם הערבית. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת, כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו?